חופשת חנוכה התחילה, וכרגיל זה הולך לעלות לנו ההורים הרבה מאוד כסף. סיוון חילאי, מה האופציות לבילוי שלא ישאירו לכם חור בכיס? חג החנוכה מביא איתו אינסוף פעילויות לכל המשפחה. הנה כמה שלא תרצו לפספס. בנמל העיר תל אביב נבנתה חנוכיית הסלפי הראשונה, והקהל הרחב מוזמן לקחת בה חלק. החנוכיה מורכבת מנורות לד בגובה 6 מטרים ומציגה תמונות סלפי של המבקרים המגיעים למקום. כל שעליכם לעשות הוא להגיע לביקור על המזח הקסום, לצלם את עצמכם בסמוך לחנוכיה, לעלות לאינסטגרם האישי שלכם, לתייג השטג פורט TLV ותוך דקות ספורות תמונתכם תוצג על חנוכיה. נעבור לירושלים. אל תפספסו את מוזיאון ישראל, שהכניסה אליו בימי החג היא ללא תשלום. במוזיאון תוכלו ליהנות מתערוכת חנוכיות עתיקות ונדירות, והדרכות מיוחדות על יצירת אור, עם צורות וצבעים המתעוררים לחיים. המוזיאון עורך לכבוד חג ההורים משימות לילדים, בהן עליהם לפתור את חידת החנוכה. למשל, כמה גרעינים ישנם במשטח הזה? 100,000 יותר הרבה מ-1,000 20. פעילות נוספת בירושלים היא המופע הללויה של עיר דוד. במופע חושפים את סיפור התחייה של ירושלים הקדומה, וכל היופי הזה מוקרן בטכנולוגיה פורצת דרך ראשונה מסוגה בישראל, על גבי עתיקות עיר דוד תחת כיפת השמיים. ואם ניצא רגע מהעיר אל כיוון הגן הלאומי עמק צורים, נוכל למצוא שם מטבע מבית המקדש, לגלות ראש חץ צלבני או אבן פסיפס מהתקופה הממלוכית. כל אלה מסתתרים שם, וכעת לכם יש הזדמנות לגלות אוצרות קסומים הנוגעים להיסטוריה של כולנו. אז חג הורים שמח, תהנו!